אני עכשיו בפורטוגל ואני עם הסייד ביי סייד החדש של CF Moto, ה-Z-Force Z10, כלי שרציתי לראות הרבה זמן, אנחנו הולכים לעשות איתו סיבוב מבחן, אז בואו תצטרפו אליי, זה הולך להיות משהו קליל כזה, בואו נלך. לפני שאנחנו נכנסים לכלי, אז אחד הדברים שקל לראות זה הצורה שלו, שהיא מאוד מזכירה כלים קצת אחרים. יש פה מתלים של פוקס, בולמים של אייבך, כל האבזור בכללי, אתם יודעים, זה סיני, אז הם מאוד אוהבים את כל האבזור הזה, עם הסטארט אנד סטופ הזה, כמו של מכוניות סופרקאר, עם המסך הזה, ושם יש קארפליי. זה אמור להיות כלי ממש נחמד, יש לנו פה איזה מסלול קטן כזה. ניכנס, יש גם גרסה של 4 מושבים, אז let's go. טוב, אז עכשיו אנחנו בתוך ה-Z10, שמים לואו, עכשיו אנחנו יורדים כזה ירידות, קצת שינוי גובה, חוקים המתלים. זה בקלות. עכשיו אנחנו נעשה כמו עלייה חדה כזאת תוך הבוט, קצת בלגן. ועכשיו נוסעים על הצד, אין לי מושג מה הזווית, אבל זה מאוד חד. שלום צלם, בחיים לא עומדים מחוץ לפנייה, בסדר. עכשיו אנחנו יורדים. טוב, זה ירידה פשוטה, אני עושה את זה עם קורקינט, זה לא... טוב מאוד. עכשיו נשים את המתלה על קצת יותר קשה. 2/4. היי, let's go. זה עצירה. הרבה איפה לתת גז, אבל הכלי הזה מרגיש חזק, במיוחד על המצב ספורט. שומעים ממש ישר, יש גם את הטורבו מאוד חזק, ממש מרגישים את זה, מרגישים את הספול שלו. מאוד דומה לכלים אחרים, גם תגיע גרסה חזקה יותר שלו. זה המסלול הקצר שעשינו פה, קצת טכני, יש לנו מקום לתת גז לשנייה, אבל זהו, זה ה-Z10.